שאלה 10, שאלת היגיון צורני, אנחנו רואים את זה לפי הטענות השונות שיש פה. אז בואו נתחיל מהטענה המקורית, כל השחקנים מוכשרים ומרוששים. אז מה אני מבין מזה? אני מבין מזה כמה דברים. אחד, שחקן, אני יודע שהוא מוכשר ומרושש. אוקיי? אז הוא גם זה וגם זה. עכשיו, אני יכול גם להפריד את זה, אני יכול, אני יודע, אני רואה שחקן, אני יודע שהוא מוכשר, ואני רואה שחקן, אני יודע שהוא מרושש. אוקיי? עכשיו, איך אני יכול להפוך את זה? אני יכול להפוך את זה כל אחד בנפרד, אני יכול להפוך את המשפטים. אתם זוכרים שאם אני הופך בין הצדדים, בין הסיבה והתוצאה, אז אני הופך בין התנאי והתוצאה, אני הופך ויכול לשלול. אז אני יכול להפוך את זה ללא מוכשר, לא מוכשר, לא שחקן. נכון? זה מספיק לי. אם הוא לא מוכשר, כי כל השחקנים הם מוכשרים ומרוששים, אז אם הוא לא מוכשר, הוא לא שחקן. או לא מרושש, לא שחקן. כל אחד מהטענות האלה בנפרד אני יכול להסיק מהמשפט הזה. אז בוא נראה מה התשובות מתאים. שואלים אותי מה הבאים נכון בהכרח. אז אחד אומר, מי שאינו מוכשר או שאינו מרושש, אינו שחקן. זה בדיוק מה שעשיתי, אני רק לקחתי את הטענה והפכתי אותה, וזה נכון בהכרח. אז תשובה אחת היא התשובה הנכונה. בואו נראה למה שאר התשובות לא נכונות. תשובה שתיים אומרת, רק השחקנים מוכשרים ומרוששים. אנחנו יודעים שרק תמיד צמוד לתוצאה. כלומר, יש לי מוכשר ומרושש, שחקן. אני יודע להגיד משהו על מוכשר ומרושש? לא, כי הם נמצאים אחרי החץ, נכון? מוכשר ומרושש הם אחרי החץ, אני לא יודע להסיק עליהם שום דבר. אני יכול להסיק רק על מה שבא לפני החץ. אני יכול להסיק על שחקן, אני יכול להסיק על לא מוכשר, ואני יכול להסיק על לא מרושש. על מוכשר ומרושש אני לא יודע שום דבר. הם יכולים להיות שחקנים, הם לא חייבים להיות שחקנים, הם יכולים להיות עוד דברים. מה שאני יודע להגיד זה ששחקן, אם אני יודע, פגשתי שחקן, אני יודע שהוא מוכשר ומרושש. פגשתי מישהו שהוא מוכשר ומרושש, אני לא בוודאות יודע שהוא שחקן. הוא יכול להיות אומן גם, הוא יכול להיות צייר, הוא יכול להיות כל מיני דברים. אז שתיים לא מתאים. שלוש, כל מי שאינו שחקן, אינו מרושש ומוכשר. אז איך אני הופך את זה? טענת כל. לא שחקן, לא מרושש ומוכשר. אוקיי? אני יודע להסיק משהו על לא שחקן? לא, אני יודע להסיק על שחקן, על לא מרושש ולא מוכשר. רק מה שלפני החץ. על לא שחקן אני לא יודע שום דבר, לכן זה לא יכול להיות התשובה. אין לי שום מסקנה עליו. אני לא יכול להסיק על מה שלא לפני החץ. זה המסקנות היחידות שיש לי. על שחקן, לא מוכשר ולא מרושש. ארבע, כל המוכשרים והמרוששים הם שחקנים. אז שוב פעם, מוכשר ומרושש, שחקן, זה בדיוק כמו שתיים, ולכן זה גם לא נכון. תשובה מספר אחד היא התשובה הנכונה.